האגודל, כמו כל יתר האצבעות, מורכב משלד של עצמות, מפרקים ורצועות שמחברות או מייצבות את המפרק בצורה כזו שיוכל לנוע בציר אחד. כמו שאנחנו יכולים לראות פה בתמונה, המפרק בין עצם המסרק לעצם הגליל מיוצבת על ידי שתי רצועות מכל צד של המפרק. פגיעות רצועתיות יכולות להיות ממקור טראומטי, כמו נפילה, חבלה, או ממקור של שימוש יתר. במקרה שבו אנחנו רואים קרע של הרצועה, היציבות של המפרק עובדת, ואז ברגע שאנחנו מנסים לתפוס חפץ בין האגודל ליתר האצבעות, החפץ הזה לא יכול להיאחז בצורה טובה, והפגיעה התפקודית היא חמורה. הגורמים לפגיעות רצועתיות של אגודל יכולים להיות טראומטיים, כלומר חבלה מנפילה, כמו למשל בסקי, כאשר הפגיעה הקלאסית היא שהגולש נופל ומקל הסקי בידיו, והמקל הזה גורם לתנועה שבה האגודל נמתח הצידה. בצורה כזאת הרצועה שמייצבת את האגודל נקרעת. סיבות נוספות לפגיעה רצועתית באגודל הן סיבות כרוניות, כמו מצב שבו מפעילים עומס על האגודל בעיסוקים מסוימים באופן קבוע או מתמשך לאורך הרבה זמן, והרצועה פשוט נקרעת באופן הדרגתי עד שמגיע מצב של אי יציבות של הרצועה. הסימפטומים של קרע רצועתי הם בעיקר כאב ואי יציבות של המפרק. ברגע שהרצועה לא מחזיקה את המפרק, כל תפיסה של חפץ ביד בין האגודל לבין יתר האצבעות יגרום לכאב חזק ולתחושה שאין יכולת להחזיק את החפץ. התסמונת של קרע רצועתי מאובחנת בעיקר על ידי בדיקה קלינית של מומחה כף יד. בבדיקה, כמו שאפשר לראות בצילום הזה, ניסיון פתיחה של אגודל שבו הרצועה קרועה יגרום למצב של זיוות ניכר מאוד של האצבע ויצירה של כאב במקום. צילום רנטגן יכול לעזור בהבחנה, בדיקת אולטרסאונד עוזרת בהבחנה, ובמקרים שבהם חושדים בקרע ויש חשד לצורך בטיפול ניתוחי, מפנים גם לביצוע בדיקת MRI, שמדגימה את הרצועה בצורה טובה ומאפשרת למנתח לתכנן את הטיפול הניתוחי היטב. הטיפול בפגיעה רצועתית של האגודל יכולים להתחלק לטיפולים שמרניים, כמו במקרה שאנחנו רואים כאן, של קיבוע בגבס. הטיפולים השמרניים שמורים בעיקר למצבים שהקרע הוא לא מלא, או שהקרע הוא מלא אבל אובחן בשלב מוקדם, ובדיקות ההדמיה מדגימות שאין מצב של התרחקות בין הרצועה התלושה לבין החיבור שלה אל העצם. במידה והטיפול השמרני לא מניב תוצאה רצויה, או שבדיקות ההדמיה מראות שאין לטיפול השמרני יכולת להביא לאיחוי מספק של הרצועה, ניתן לחשוב על טיפול ניתוחי. בטיפול הניתוחי העיקרון הינו זה שהרצועה שנקראה, כאן אנחנו רואים את הרצועה הקרועה לעומת רצועה תקינה, הרצועה הקרועה מעוגנת בחזרה אל העצם, כמו שאנחנו רואים כאן על ידי איזשהו עוגן קטן שמוכנס לתוך העצם, דרכו יוצאים חוטים שנתפרים אל הרצועה.
גם לאחר הטיפול הניתוחי יש צורך להגן על הרצועה שתפרנו, על ידי קיבוע בגבס או על ידי קיבוע שמבוצע על ידי סוג של מסמרים חיצוניים שמוחדרים אל העצם ומקבעים את המפרק.